בעולם הזה לרוץ, לרדוף אחרי העולם הזה. אתם יודעים, פעם היה איזה דייג אחד, דייג. יושב, אתה יודע, כל לילה, אתה יודע, איזה פחית ביר, אני יודע מה זה, בריזר, לא יודע מה זה, אקסל, יושב ככה, מבסוט, בלילה עם פיצוחים ותהילים, זורק רולר. בלילה, ב-12 בלילה, עד 6 בבוקר, ככה כל לילה, דייג. ותופס בורים, דניסים, אתה יודע, תופס דגים יפים, חתיכות יפות. יום אחד חבר שלו בא, יושב איתו בלילה, אומר לו, תגיד לי, אבי, למה אתה עושה ככה? אני רואה שאתה דייג טוב. אומר לו, למה, מה הבעיה? הוא אומר לו, אני במקומך, הולך, מוכר את הדגים שאתה תופס, קונה רשתות. הוא אומר לו, ואז מה? אומר לו, מה זה ואז מה? אתה זורק להם רשתות, זה כבר לא חוט. רשתות זה 20, 50, 100 דגים. אומר לו, ואז מה? אז אומר לו החבר, מה זה ואז מה? אתה מוכר את הדגים? קונה סירה. אומר לו, ואז מה? אומר לו, מה זה ואז מה? אתה יודע מה זה לתפוס דג בעומק הים? דגי חרב, זה כמו בן אדם זה נראה. זה עולם. אומר לו, ואז מה אני אעשה? אומר לו, הדגים הגדולים, מוכר אותם. אתה כבר לא תהיה בסירה קטנה, זה כבר יהיה ספינה. אומר לו, ואז מה? אומר לו, ואז כבר יהיה לך אנשים שידוגו במקומך, יעשו בשבילך עבודה, יכניסו לך כסף. אומר לו, ואז מה? ואז אתה אוכל לשבת פה לבד בשקט, לדוג בלבד עם איזה בירה ככה, פיצוחים וטעילים. אומר לו, תגיד לי, מה אתה קוקו? לעבור את כל ה-10-20 שנה הללו בשביל לחזור למקום שאני יושב עכשיו? עכשיו אני עושה את מה שאתה רוצה שאני אעשה עוד 20 שנה. על מה אני צריך לרדוף? לא, אם אני אשיג את זה, ואם אני... קנה בית. לא, לא, הפנטאוז יותר יפה. עוד לא קרה לך את הפנטאוז? אה? למה פרנסה? שמה יהיה בסוף? שמה יהיה בסוף בן אדם? למה צריך פרנסה? שמה יהיה בן אדם בסוף? מה הוא יהיה? מה הוא? מאושר, נכון? אם אדם מיליונר והוא לא שמח בחלקו, מאושר? שמח בני, לא תיקח גם את שלך. אם אדם לא שמח במה שיש לו, גם אם הוא יהיה מיליונר ויעבוד ויבנה וילות והכל, מה שווה אם הוא לא מאושר? אין אושר. למה? יש לו אישה הכי יפה, רכב הכי מפואר, והוא כולו עצבני, מסוכסך עם אנשים. הוא לא מאושר במה שיש לו. כי הוא רואה את החבר שהוא צילם באינסטגרם יום אחרי, אתה יודע, הוא נמצא שם בדובאי. אתה יודע, הוא נוסע שם על רכב, ככה מבסוט עם כל ה... אחי, אנחנו בתחרות בעולם הזה, תעצור, תעשה ברקס. תרוץ אחרי השם יתברך, יביא לך את הכל. יוסף אחרי מי רץ? אחרי מי רץ יוסף? אחרי השם יתברך, במצרים. השם שם אותו מי להיות עבד הכי מסכן והכי בזוי, מלך במצרים. יוסף היה מיליונר, החזיק את כל העולם. הוא רדף אחרי השם. לא אומר לכם, השתדלו, חייב לעשות, צריך לעשות השתדלות, אחי. אבל העושר זה ממנו. העושר זה השם יתברך. למה מישהו יכול להגיד לי פה, בוא נראה לך, שחקני כדורגל שהרוויחו ים כסף, היום מסכנים יושבים בבית, הם צריכים לצאת לעבוד, אין להם מה לאכול. אני מכיר אנשים כאלה. ויש אנשים הכי ירקנים בנתניה, יושבים, מרוחים עגבניות פה בפאוץ, יש להם מיליונים, אחי. מה אתה חושב? העולם הזה מבלבל, מה אתה? העולם הזה מבלבל. זה מה יצרה, מה הוא עושה לך? כן, תרוץ, תרוץ, כן, תרוץ אחרי זה. אבל אומר לך השם, תרוץ אחריי, למה אחריו?